אברי נתן לי אולטימטום. או שמתחתנים או שנפרדים. הוא אמר שאם אני לא נותנת לו תשובה תוך יומיים גג זהו עוזב. יש לך מושג מה הסיבה לטיימינג הזה של אברי? הוא חושב שיש לי מישהו. צודק. אני כבר בוגדת בו הרבה זמן. מעניין שלא הבאת את זה לכאן עד היום. אני הבאתי את זה לכאן. זה כאן כל הזמן. איך אני אחזור הביתה? לבית חולים, אברי, לא אברי. כשהדבר היחידי שמעניין אותי זה אתה. שום דבר אחר לא מעניין אותי. לא מעניין את התאים הקטנים בגוף שלי שלא יודעים שזה אסור. שזה בלתי אפשרי. מי זאת נעמה? היא הודיעה לי השבוע שהיא מאוהבת בי, שהיא רוצה לשכב איתי. אתה באמת מצליח להגיד לעצמך שההתאהבות שלה בך זה רק תהליך טיפולי? מה? כשמטפל לא מצליח להתמודד עם ההתאהבות של מטופלת בו, זה יכול להצביע על איזו התפרקות בחיי הזוגיות. גילה, הזוגיות שלי לא מתפרקת. רבתי עם נעמה, עם יעל, אבל זה... יעלי! יעל! יעל! מה? את יכולה לבוא שנייה? תעשי לי טובה, תתקשרי לי איזה אינסטלטור, שירותים פה סתומים. אתה בטוח? כן, הוא מתחיל לי טיפול עוד דקה, ממש. בסדר, אבל הוא לא יגיע היום. תשלח אותם למעלה בינתיים. השתגעת? מה יש? מה הבעיה? זה לא לעניין. מה הסיפור? אני בבית. אני אדאג שהם לא ילכלכו. לא, זה לא העניין. אני אסדר, בסדר? אוקיי, אני כבר אתקשר לסרול והוא יגיע היום, יהיה בסדר. מסרו לתקן את זה וזה יתקלקל אחרי שבוע, אתה יודע את זה. בסדר. מה יש לך, תגיד? כלום. אז מה אתה עושה כזה עניין בשירותים? טוב. אז אמרתי לו כן. לאברי. גם קבענו תאריך. יוני. חלק בעומר. אתה יודע מתי שכולם מתחתנים? אז מה, כמו שאומרים, בקיץ הזה תלבשי לבן? מסתבר. טוב, אז מזל טוב. שיהיה בשעה טובה. אתה מבסוט? זה חשוב לך שאני אהיה מבסוט? אתה שושבין שלנו, עדיף שתהיה מבסוט. שושבין? אז תבוא. גם אשתך מוזמנת, זה לא הזמנה אישית או משהו כזה. אל תדאג. אני אשמח לבוא. יופי, מצוין. אז בוא נוריד את זה מסדר היום. אנחנו מזמינים אותך, כי אנחנו מאוד רוצים שתבוא לשמוח בשמחתנו.
מה? אין פה שום מניעים נסתרים, אין מה לעשות אנליזות. פשוט אתמול, אחרי שאמרתי לאברי כן, דיברנו מי אנחנו רוצים להזמין, והחלטנו שאתה בראש רשימת המוזמנים שלנו. רק אתמול דיברתם? כן, לא יכולתי להחליט. לקח לי כמה ימים רק להתאושש מהלילה ההוא, וגם מהפגישה שלנו, רציתי להירגע קודם. לא משנה, הוא היה מאוד בסדר, הוא דווקא אמר לי שעוד יום, פחות יום, זה לא מה ששנה, העיקר שאני בדרך החלטה. מאוד שמח שאתה עוזר לי. אתה יודע מה הוא אמר? שבזמן האחרון התחילו לו חששות שהוא טעה בגדול שהוא המליץ לי לבוא אליך. ועכשיו הוא חושב שאתה פסיכולוג מעולה, שהאינסטינקט שלו היה נכון, שאתה בעדנו. אני מנסה להתרגל לשינוי בטון. הדיבור שלך בלשון רבים. נדמה לי שאני שומע פה קול אחר, אולי איזה הד צרוד מהפגישה הקודמת שלנו. משהו שדווקא לא כך בטוח. לא רובן, אין שום הד כזה, לא צרוד, לא צלול. אתה יודע שאין לי בעיה לקבל פה דברים שאתה מציע, אבל אתה יודע, עכשיו זה נראה לי כמו ניסיון מאולץ לא יודעת, לחרב לך את השמחה. משהו כזה, ובתחשב בעובדה ששמחה זה גם ככה משהו שברירי אצלי. אבל אני מרגיש שבאת היום ממש נחושה להפגין שמחה, אחרי התאומות של השבוע שעבר. ואני שואל את עצמי אם זה לא קצת מהר מדי, אם לא קיצרת קצת תהליכים. מה אתה אומר שאני מזייפת פה? שבעצם אני בדיכאון נוראי? אתה יודע, אתה קצת קטנוני היום. גם המזל טוב שלך בהתחלה הקודם היה ככה קצת מאולץ. את יודעת, בעולם הצלילה יש משהו שנקרא דקומפרסיה, הפחתת לחץ. זאת תופעה שקורית כשעולים מהר מדי מהעומק אל פני הים. והיא נורא מסוכנת. אתה כאילו מפוצץ לעצמך את הריאות. ואני בכל זאת מרגיש שיש פער עצום בין העומקים שהיינו בהם בשבוע שעבר לבין המים השקטים, שאנחנו נמצאים בהם היום. ואני מנסה לאפס את עצמי עכשיו, לא לעלות מהר מדי. אתה צולל? כן, בעבר הייתי, כן. אני רואה שגם לך יש בעיה לדבר ברבים. אני לא יכולה לדמיין אותך צולל. מה, ממש הייתם יורדים לסיני לצלול? כבר לא. בצבא היינו, את מתעניינת בצלילה? אני צוללנית מוסמכת. לא, באמת. צללתי המון לפני שהכרתי את אברי. הוא שונא את זה. יש לו קלסטרופוביה. יפה, אז גילינו שיש בינינו משהו משותף. איפה את עכשיו? סתם, הייתה לי איזו מחשבה מפחידה. משהו טיפשי, אבל קודם כשאמרת הריאות שלך יכולות להתפוצץ, זה עשה לי מין צמרמורת כזאת סתם. הציב אותי לחשוב על זה. ממש עשה לי רע לחשוב על זה שיכול לקרות לך משהו רע פיזית. פתאום כשדיברת על זה היה בזה משהו נורא נוגע ללב. לחשוב על הריאות שלך כמו שני בלונים קטנים כאלה שיכולים לפוצץ. דימוי מפחיד. בסך הכל זו את שעלית כל כך מהר על פני המים. גם הריאות שלך בסכנה. זה היה משהו, לא בא לי על פגישה דיכאונית, אני רוצה פגישה שמחה. באתי עם בשורות טובות, אז בוא, תפרגן לי. אוקיי, פרגן לך. אוקיי. בואי נעשה פגישה שמחה. אתמול הייתי אצל נטלי, האקסיט של אברי והבעל של גדי. אלה שנולד להם תינוק לפני כמה חודשים. הם כבר המון זמן מתקשרים אלינו להזמין אותנו אליהם, ודי התחמקתי מללכת לשם, אבל אתמול בבוקר כשהם התקשרו להזמין אותנו לברנץ', גדי עושה דימסם,
יש לו כלי עידוי כאלה באמת, מבמבו כאלה. אז אמרתי לאברי, אוקיי. הוא נורא נחמד איתי כל השבוע, היה נורא בסדר, נורא מתוק. אז אמרתי, אני אעשה בשבילו את הג'סטה הזאת. כלומר, זה שהוא הסכים לתחילת האולטימטום לתת לך עוד כמה ימים, זה בעצם פירק אותך מנשכך. ראובן, תקשיב. יש להם תינוק, מתוק נורא, בר קוראים לו. בר ארנבון. ואיך שהוא יונק, כל הבוקר הוא היה צמוד לפטמה של נטלי. פטמה ענקית, שחורה, בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר. ובאיזשהו שלב יוציא את הציצי שלה מהפה שלו, וחצה לחיצה קטנה על הפטמה, ויצא שפריץ של חלב. הסתכלתי על אברי לראות אם הוא קלט את זה, הוא ישב לידי על הספה, והיה לו על הפרצוף מין חיוך נוגה כזה מעריץ, כאילו שהוא מסתכל על תמונה מדהימה במוזיאון. ומה לדעתך הוא ראה? אולי את התמונה של שניכם? עוד מעט? אבל שהוא סתם מתגעגע לציצי שלה. לא נראה לי האמת. היא נורא השתנתה מאז שנולד התינוק. באיזה מובן השתנתה? לא יודעת, לא ממש הכרתי אותה קודם, אבל אברי סיפר לי עליה המון. הוא אמר שהיא הייתה מין טיפוס די פראי כזה, מין אחת שבחורים מוטפים אחריה, והרסתה לו את המוות. אחת כזאת שאתה יודע על מי תישן בלילה, אבל אתה לא יודע מי תתעורר בבוקר. רדיקלית חופשית, ככה הוא קרא לה. קצת כמוך, לא? לא ממש. למרות שאברי תמיד טוען שאני דומה לה. מפחיד, אתה יודע? כאילו זה מה שנשאר ממנה. קדימה של הטישרט שלה רטוב לגמרי. פטמות זה מה שנשאר ממנה. ואברי מרותק אליה כמו תופעת טבע. לא בקטע של געגועים או החמצה, אני לא חושבת, אלא ממש כמו מדען שמסתכל דרך מיקרוסקופ על יצור שעבר מוטציה. יצור שבוית. כן, נראתה מבויתת. סיפרה לנו שהפנטזיה המינית הכי גדולה שלה זה לישון 4 שעות רצוף. נראה לך שסקס זה משהו ששוכחים איך לעשות? או נגיד שזה כמו לרכב על אופניים? זה מבהיל אותך קצת. מה? מה יהיה אחרי שתתחתנו? לא רק בנושא של סקס. כי הרי כשדיברנו בעבר על סקס עם אברי, היית מאוד מסויגת. אני לא בטוח שזה הדבר שאת כל כך פוחדת לאבד. אני לא מדברת על אברי, אני מדברת על עצמי. אני אמות אם אני אהפוך להיות חרא של זיון. אחת שמזנים אותה מתוך שינה, ואפילו לא שמה לב. בכל זאת, לפעמים סקס הוא קולב שנוח לתלות עליו פחדים אחרים, הרבה יותר עמוקים. ראובן, סיכמנו על פגישה שמחה אז. אוקיי. בכל אופן, היה איזשהו רגע אחד שהלכתי לשירותים, וכשחזרתי, אברי וגדי היו באמצע שיחה על אתה לא תאמין על מה. על רפדים. יש להם רפד ביפו ששיפץ להם את כל הסלון. ואברי בדיוק היה באמצע לרשום את המספר טלפון שלו, ואמרתי לו, מה? הוא אמר לי, מה? דיברנו על זה שצריך לשפץ את 2 הקורסאות היפות שהבאת מאבא שלך. דיברנו על זה? בחיים לא דיברנו על זה. מה הוא מרפד לי כבר את הקורסאות? נשמע שלא רק את הקורסאות הוא מרפד לך. אולי את כל החיים. אתה יודע, ראיתי תוכנית בערוץ 8, שהציפור הזכר בונה את הקינים. מין מבנים ארכיטקטוניים כאלה מדהימים, בשביל למשוך עליו את הנקבה. והנקבה עוברת בנונשלנטיות מכן לכן, וצריכה להחליט בזמן שהזכר האומלל הזה, המסכן, מרקד בהיסטריה מסביב לקונסטרוקציות האלה. ואתה יודע מה מצחיק? שהקינים האלה נראים כמו כלובים. נשמע קצת מבהיל כל הביקור הזה אצל נטלי וגדי. כאילו אברי ממש רצה להראות לך את התוכנית מתאר של הקן שמרפד לך. או את הכלוב. כל הדרך הביתה חשבתי שכבר לא יהיה לי כוח להתנגד לזה יותר. וכשהגענו הביתה, עוד לפני שחנינו, אברי שאל אותי אם אני רוצה שנלך לסרט או שנשאר בבית. אמרתי לו כן. הוא אמר לי מה? כן, שנלך לסרט. אמרתי לו כן, אני אתחתן איתך. פאק איט, כן. פאק, אני אתחתן איתך, כן.
אז מאיפה בא הכן הזה? בואי נבין רגע מאיזה מקום אמרת לו כן. שבעצם כל מה שאת אומרת לאברי, כל מה שעשית בשבועות האחרונים, הוא בעצם לא אחד גדול. תגיד, אתה חושב שאברי מודע לזה? שלקח אותי לשם לתצוגת תכלית? כי לא נראה לי. הוא פסיכולוג די בינוני, אברי. כן? נראה לך שמישהו בינוני במיטה יכול להיות פסיכולוג טוב? נו, ברצינות, אם אתה לא מרגיש את האישה שלך במיטה, איך אתה יכול להרגיש את המטופלים שלך? באמת להרגיש אותם. איך אני מדברת על בעלי לעתיד, רק אמרתי לו, כן, אני כבר מלכלכת. אז בואי נעלה שוב את השאלה, איך נולד הכן הזה? אתה באמת לא מבין למה אמרתי לו כן? כי אתה אמרת לי לא. כי אני אמרתי לך לא. לא אמרת. כל הסיטואציה היא לא אחד גדול ומסריח. אני לא מאשימה אותך, אני לא באה אליך בטענות. אני דווקא חושב שאת כן באה אליי בטענות. היית מצפה לתגובה אחרת? בפנטזיה, איך הייתי מגיב לאמירה שלך שאת, נאמר, אוהבת בי? קודם כל תוריד את המרכאות מהמאוהבת בי. זה מעליב, וזה משתפן. ותעשה לי טובה, תפסיק עם בפנטזיה. פנטזיות זה לילדות קטנות וטיפשות. אנחנו מדברים על המציאות. המציאות היא שאני מאוהבת בך כמו שלא הייתי מאוהבת אף פעם בחיים שלי, וכנראה שאני גם אף פעם לא אהיה. זאת המציאות. אני רוצה רגע בכל זאת לדבר פה על פנטזיות. לא פנטזיות של ילדות קטנות וטיפשות, אלא פנטזיות של ילדות חכמות נורא, בודדות. נו, באמת. אני נזכר בסיפור שלך על הקיץ באמריקה. שהיית בת 15, אחרי שאמא שלך נפטרה. איפה זה היה? ניו ג'רזי? די, נו, אל תתחיל עם זה אפילו. זה מתחת לכבודנו כמטופל ומטופלת. אני לא מאמין שיש משהו שהוא מתחת לכבודנו. אם הוא לוקח אותנו למקומות שלהם, כבודנו לא מוכן ללכת. הזוג היהודי הזה שגרת אצלם, אלה שלא היו להם ילדים, איך קראו להם? דייב וסילביה? סיליה. סיליה, כן. בבית על האגם. את סיפרתי על הקיץ הזה כתקופה מאוד משמעותית בחיים שלך, נכון? זה היה כמה חודשים אחרי שאמא שלך נפטרה ונשארת לבד עם אבא שלך. ראובן, אני לא כל כך מבינה מה הקשר של הסיפור הזה. בואי תלכי איתי רגע, טוב? בואי נזכר רגע בתקופה הזו, אחרי שאמא שלך שהייתה אולי המחסום האחרון מפני העדים הרעילים שאבא שלך הפיץ סביבו, כמו שניסחת את זה? דליפה כימית. דליפה כימית, כן. של הבדידות שלו, החרדות, התלות שלו בך. את סיפרת לי, אני חושב, שכל יום אבא שלך התקשר אלייך לניו ג'רזי וסיפר לך כמה רע לו, נכון? כמה הוא מתגעגע לאמא שלך. מבקש תחזרי כבר, שתקדימי את החזרה שלך. אבל מה זה קשור? מה זה קשור? ואיך בניגוד אליו, כמה הם הדליקו אותך, הזוג הזה, הספורטיביים, בריאים, הפוכים מההורים שלך בכל מובן אפשרי. נגיד. דייב, את תיארת אותו בצורה נורא חיה. הוא היה אדם מאוד מיוחד, נכון? סתם, היה לוקח אותי לשוט באגם לקמפינג. דיברנו על החיים, בולשיט של גיל 15. אבל אני זוכר שהוא היה חתיך הורס. לאיזה שחקן הוא היה דומה? ניק נולטה. נכון, לניק נולטה. ומה, אני לא זוכר, הוא היה שתיין כזה? לא, הם ישנו, גרס, המון. ישנו שלושתנו, זאת הייתה הפעם הראשונה שישנתי. וכשהקיץ עמד להיגמר, הם אמרו שחבל שלא יכולים לאמץ אותך. שבדיוק בת כמוך הם היו רוצים. כן, באמת רציתי שהם יאמצו אותי, זה לא היה בצחוק. אפילו ביקשתי מהם שיבררו אם זה אפשרי, אבל הם צחקו, הם לא לקחו אותי ברצינות, הם אמרו שאני so cute. האמת שרציתי שדייב יאמץ אותי. סיליה הייתה אחלה, אבל אתה יודע, ילדה בת 15, רציתי את דייב לעצמי. אני חושב שמהמקום שהיית בו אז,
בת 15, עם אבא שלא יכול דקה בלעדייך, שמסמל בעינייך את כל מה שעלוב ומפחיד אולי אפילו קצת מגעיל. אני חושב שמהמקום שלך אז, דייב היה ממש מין קרש הצלה. כמו שאני מהווה בשבילך מפלט מאברי. אולי אני אלטרנטיבה לכל מה שאברי מייצג בעינייך. תלותיות, סוג של חרדתיות, משהו לא כל כך סקסי, לא כל כך גברי. כי בהרבה מובנים מה שקורה פה, מה שקורה בינינו, די מזכיר את הקיץ הוא בניו ג'רזי. גם פה את יודעת שזה לא ריאלי. אבל בכל זאת אני מהווה מקום לברוח עליו, כמו דייב על האגם. גם איתי את רוצה לצאת לקמפינג ולא לחזור לעולם? בהבדל אחד, אני לא רוצה שתאמץ אותי, אני רוצה שתזיין אותי. שאני אזיין אותך או שאני אציל אותך? אני צריכה לשירותים. יש בעיה עם הבית שימוש, יש שם הצפה ואני צריך לטפל... טוב, אבל אני אפשר, אני פשוט באתי ישר מהבית חולים ואני לא הספקתי. רק זה. אפשרנו עוד כמה רגעים, זהו. מה? מה, אנחנו בקמפינג? צריכה פיפי, מה הסיפור? אני לא הולך לכם את השירותים, אני נורא נקייה, אני נשבעת. אני מעדיף שהמטופלים ישתמשו בשירותים של הקליניקה. ולמה אתה שמוצפים? נכון. אולי נסיים עכשיו, אני חייב לך 10 דקות. מה זה? אני אחזיר לך פעם הבאה. רגע, אני רוצה להבין, מה כל כך מפחיד אותך? שאשתך תראה אותי? או שאני אראה אותה? יושבת על ספה עם רולים בשיער ובירה ביד. היא בבית בכלל? זה לא קשור לאשתי. פשוט... טוב, אני מוותרת. אם זה כל כך מלחיץ אותך. זה בטח משהו שלא מלמדים בחוג לפסיכולוגיה. לא מלמדים אתכם מה לעשות במצב הבא. מטופלת המאוהבת בפסיכולוג שלה מבקשת להיכנס לשירותים. שירותים בקליניקה מקולקלים. מטופלת מבקשת להיכנס לביתו של הפסיכולוג. מה יעשה הפסיכולוג? התשובה נכונה, תלוי מה הפסיכולוג מרגיש כלפי המטופלת שלו. אני חושב שהעניין פה עם השירותים יצא קצת מהקונטקסט שלו. יכול להיות שהגבתי קצת, יודע, שיכול להיות באמת להתפרש אל תפרש. נמאס לי מהפרשנויות שלך. אתה יודע מה הורג אותי? שמה שאני לא אעשה ומה שאני לא אגיד יהפוך פה לעוד הוכחה בעיניך שלא קורה כאן כלום. אתה בעצמך הופך אותי לידה בת 15 שלא לוקחים אותה ברצינות. שאומרים עליה she's so cute. קשה לך עם האלבון הזה. כמו שדייב לא לקח אותך ברצינות כשהצעת שיאמץ אותך. תפסיק לפטרן אותי כמו אלוהים. אני יודעת לזהות מתי מישהו נדלק עליי. אז אל תיכנס לשם אפילו. אתה יודע מה חשבתי עליך בפעם הראשונה שראיתי אותך? מה? חשבתי שאתה נראה כמו בן אדם מת. שמתחת לפסון המקצועי הזה מסתתר בן אדם שהפסיק לחיות. ורציתי לקחת את הלב שלך בידיים שלי ולהביא לו קווץ'. אולי זה הדימוי שלך על אנשים נשואים שמפסיקים לחיות? שזה מה שיקרה לך אם תנסי לאברי? אתה יודע מה הכי מבהיל? שאפילו לא הייתי צריכה לעשות לך את זה. עצם הנוכחות שלי הביאה לך את הקווץ'. נעמה, בואי... לא חשבתי שלא תכחיש. איך יכול להיות שקרה לך כזה דבר? אבל זה קרה. ואני יודעת שזה קרה. ואתה יודע שזה קרה. קרה מה? למה את מתכוונת? קרה אני ואתה. וקרה המחשבות שעוברות לך בראש לפני שאתה נרדם.
מכיוון שלא נשארנו הרבה זמן, אני מציע שנדבר על זה בפעם הבאה. אני רוצה לחבק אותך. כמובן שאני כזאת פחדנית. הייתי צריכה לסיים את הפגישה הזאת בצורה הכי טבעית שיש. פשוט לבוא, להניח את הראש שלי על הכתפיים שלך וזהו, שנשתוק. וחבל שגם אתה כזה פחדן. כמוני. רק תגיד לי, אני חושבת שאתה חייב לי את זה כאישה, לא כמטופלת. אני הולכת להתחתן עם אברי וזה ממש יעזור לי לדעת אם גם אתה היית רוצה. רק תגיד לי, אני לא אבקש ממך שום דבר יותר. רק תגיד לי כן או לא.